שלום לכולם, כאן אלון סינקוביץ' ממכללת פסגות, היום 2 בינואר 2023, וזוהי הסקירה הראשונה של השנה. אנחנו נראה, נבחן מה צפוי לנו השבוע, גם מה צפוי לנו לפחות ברבעון הראשון של השנה. נעבור על מספר מניות יפות שמצאתי לנו, ומספר שאלות על ניהול שהתעוררו בתגובות. כן, מי שרוצה לשאול שאלות לא ספציפית על מניה, לא לשאול ספציפית על מניה, על עסקה, אבל שאלו אותי על ניהול, מה עושים עם עסקאות שניהלנו. אז שתי דוגמאות שונות על עסקאות שנכנסנו אליהן בתקופה האחרונה ואיך אפשר לנהל בצורה יפה. אז הדבר הראשון שאני רוצה להיכנס אליו, כמובן שנצפה בשוק שלנו. אוקיי, אז השוק, המפה קצת יותר מרכזית, השוק במפה השנתית שלו, ה-S&P 500, סיים שנה שלילית, שכמו שכבר ראינו, אין הרבה כאלה, משהו כמו רבע מהשנים בשוק הן שליליות, וגם בדרך כלל כאשר יש שנה שלילית, אז אנחנו לא צפויים לשנה שלילית נוספת. בדרך כלל זה קרה מאז מלחמת העולם השנייה, זה קרה רק 3 פעמים של שנים שליליות רצופות. ראינו עוד איזשהו משהו, עוד איזשהו נתון שמסתכל על החציון, החציון שלמעשה סיימנו, והוא היה מאוד מאוד גבולי בשבועות האחרונים, למעשה בחודש האחרון. החציון היה אמור, או נגיד שלפני חודש, ראינו חציון יחסית מאוד חיובי, וכל חודש דצמבר ראינו את הירידות, אבל החציון הזה הצליח לשמור על עצמו חיובי, במעל אחוז חיובי מהסגירה של החציון שעבר. וראינו שבמשברים, תמיד כשיש חציון חיובי, לאחריו כבר נשבר המשבר, או נגמר המשבר, יותר מדויק להגיד את זה ככה. אז הנה, סיימנו חציון חיובי, ומה צפוי לנו? קודם כל היום, מבחינת השנה, זה היום הראשון למעשה של השנה, מבחינת שבוע, במדינות העולם, אך היום אין מסחר, ממשיכים את חגיגות תחילת השנה, אז אין מניות, רוב המדינות, הרוב המוחלט של המדינות בחופש, בעיקר אם אתם רוצים בארצות הברית, בארץ כן, יש מסחר, וסיימנו את השנה ביום שישי, בשליליות, השוק ירד בכרבע אחוז, לא מי יודע מה שלילי, אבל כן, ירידה, קצת איזושהי ירידה של השוק, אבל בכל זאת סיימנו את החציון כחציון חיובי. מה צפוי לנו מבחינת אירועים כלכליים השבוע? אז קודם כל היום בשעה 4, הנה יום שני, היום בשעה 4, זה האפיפיור הקודם שנפטר בסוף השבוע, היום בשעה 4 החלטת ריבית בארץ צפויה לעלות בחצי אחוז, מ-3.25 ל-3.75, בהמשך השבוע, יחסית שבוע רגוע, אבל בסופו מספר הודעות מאוד חשובות, אם אנחנו מתקדמים ליום חמישי. אז ביום חמישי מדד התעסוקה ADP, נתון מקדים לנתון שייצא ביום שישי, וביום שישי קודם כל בשעה 12 שעון ישראל מדד מחירים לצרכן שנתי באירופה, הקריאה האחרונה הייתה 10.1, צפויה להיות ירידה של 4 עשיריות ל-9.9,
שבע, בואו נראה אם באמת המהלכים של האיחוד האירופי משפיעים, או שזה פשוט הירידה בערך של הדולר האמריקאי, זה מה שגרם להתמתנות המחירים. לפי דעתי זה הדבר השני. לאירופאים קצת יותר קשה להילחם באינפלציה, זה לא שמצב הכלכלה שם היה טוב, ואז זה מאפשר להם להעלות ריביות בקצב גבוה ולצמצם את הדפסות הכספיים. זה לא הרקע שם, הרקע שם הוא רקע כלכלי יחסית מאוד קשה באירופה, מה שלדעתי גורם להתמתנות של קצב עליית המחירים זה הירידה בערך של הדולר האמריקאי. הבעיות שם הרבה יותר חמורות מישראל וארצות הברית והרבה מדינות חזקות אחרות, שגם שם האינפלציה גבוהה, אבל אפשר למעשה להילחם באינפלציה בריבית. בשעה 3:30 ביום שישי, סוף השבוע הזה, נתוני תעסוקה בארצות הברית, שיעור אבטלה, מספר מועסקים, מספר משרות חדשות, 200,000, זה הצפי. מה שאנחנו צריכים לראות, או מה שאנחנו חוזים, פחות או יותר, בנוגע לתחילת השנה, לפחות לרבעון הראשון של השנה, זה ש... תהיה לפחות ברבעון הראשון איזושהי התמתנות בקצב עליית הריביות, על פי אנליסטים ובחירי כלכלה גם באירופה וגם בארצות הברית, איזושהי התמתנות בקצב עליית הריבית. רוצים לראות לפחות ברבעון הראשון האם העלאת הריבית האגרסיבית שהתבצעה בשנת 2022 אכן מתחילה להשפיע, לתת לקצב הזה, לתת לריבית הזו את הזמן להשפיע, ואז באמת לראות אם להיכנס עוד יותר חזק באינפלציה או פשוט שהיא יורדת. זה אחד. שתיים, מחכים לראות לפחות ברבעון הראשון אם יהיה איזשהו גל פיטורים, לפחות חיכו. הרבה חברות חיכו, לא יותר מדי, ראינו כבר מהלכי פיטורים, אבל הרבה מעסיקים, לא דווקא חברות, הרבה מעסיקים, גם פרטיים, חיכו לסיום תקופת החגים, סיום השנה, וכדי לפטר לאחר מכן, אז זה הרבה מאוד חוזים שינואר, פברואר, יהיה באמת גל של פיטורים, שגם יגרום לירידה באינפלציה. אני אומר את זה במעין עצבות כזו, אבל כן, זה מה שצפוי לנו. כן, צפויה העתה, צפוי אולי אפילו מיתון באופן רשמי, אבל זה מה שרוצים לראות כדי להבריא את הכלכלה. אנחנו יודעים ששוק ההון מתומחר הרבה פעמים לפני שהנתונים מתחילים להגיע. אז אנחנו נראה את שוק ההון עולה הרבה לפני סיומו של המשבר הכלכלי. קודם כל כבר ראינו אותו מתחיל לעלות בחציון האחרון. אנחנו שמים לב שהרבה מן המניות מתחילות להראות, הרבה מניות גם הקלאסיות, בעיקר השמרניות, מתחילות להראות עליות. אם אנחנו מסתכלים על הקלאסיות, okay? מסתכלים על המדד הקלאסי השמרני, שזה הדאו ג'ונס, מסתכלים עליו בהיבט החציוני, אנחנו רואים שהוא עלה בחציון האחרון, כמעט 8%, והוא מורכב מהמניות השמרניות ביותר. אם אנחנו מסתכלים על המפה שלו, שוב, לא נלחץ לי פה. אוקיי, נלחץ.
קצת בפיגור מסוים. אז כן, אנחנו מסתכלים על המפה שלו בהיבט החציוני, אנחנו רואים את שתי הבומבסטיות שהן קצת ירדו בחציון האחרון, אבל הרוב המוחלט אל הדאו ג'ונס, אנחנו רואים אותו ירוק, ואפילו ירוק חזק בהרבה מן המקרים, ג'יי פי מורגן, 19%, אנחנו רואים הרבה חברות בריאות, שירותי בריאות, אנרגיה, עלו בצורה מאוד מאוד מרשימה, חברות כימונאות, אז כן, אולי החברות הבומבסטיות קצת ירדו, אם אנחנו מסכים על המפה, אבל רוב השוק עלה בחציון האחרון, וזה אולי מה שצפוי לנו ששוק ההון יתמחר לפני. מציע מאוד לא לשכוח את האמירה שלמעשה גורמת לנו לחזור אליה לפעמים קצת מאוחר, הרבה מזלזלים באמירה הזו, ולאחר כך אומרים, חבל שלא התייחסתי אליה קצת יותר ברצינות. בכל משבר נולדים המיליונרים החדשים, מי שיודע לנצל משברים בצורה טובה, לאו דווקא אגרסיבית, ממש לא, אלא יודע לנצל משברים בצורה טובה, אפילו בצורה שמרנית, יכול להרוויח ממשברים הרבה יותר מאשר בשוק רגיל. אז שימו לב לדברים האלה. אז אני מחפש הרבה חברות שטובות שהתרסקו השנה, ואולי מראות איזה שהם סממני התאוששות, והרבה מן החברות האלה הן חברות השבבים. אני פותח כרגע את הגרף של הקרן סל של הסמי קונדקטור, מוליכים למחצה, ובהרבה מן המניות של היצרניות השבבים או מפתחות השבבים, אני רואה סימני היפוך או תבניות היפוך שמתהוות. לדוגמה, פה במדד המרכזי, אני רואה איזושהי אפשרות לראש וכתפיים, כתף, ראש, ואולי אנחנו בהתהוותה של הכתף השנייה, הרבה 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 מן המניות שעוקבות אחר סקטור השבבים, נראות אותו הדבר, עוד ETF, עוד קרן סל מתחום המוליכים למחצה, גם תבנית של כתף, ראש, ואולי, אולי, אולי, כתף שנייה, אז שימו לב לדברים האלה. הולך למספר מניות יפות, קודם כל ניהול. שאלו אותי על ניהול, נוגע לעסקאות שנכנסו, למשל מי שנכנס בפריצה של התבנית, בואו נרד לגרף היומי, ומהפריצה אנחנו לפחות מזהים איזושהי טיסה, רלי. המניה טסה מ-4.5 ל-6.5, עושה כמעט 50% למעלה, ואין איזה שהם שפלים שאפשר לקדם לעברם את הסטופלוס. מה אני עושה? בהתנהלות אגרסיבית, אני יכול להעלות את הסטופלוס תמיד לנר שלפני האחרון, או לנמוך של הנר שלפני האחרון, אם יש לנו איזשהו רלי של עליות, לנמוך של הנר שלפני האחרון, וכך אנחנו פחות או יותר הופכים את הניהול לאגרסיבי. החיסרון בדבר הזה, שיכול לבוא איזשהו תיקון טבעי סביר, שלא מתחשב פחות או יותר בנמוך של הנר שלפני האחרון, להוציא אותנו מהעסקה ולהמשיך למעלה, כלומר אם לא ניהלנו על פי שפלים, זה איזשהו חיסרון טכני, אבל אם מישהו רוצה להתנהל בצורה אגרסיבית, זו השיטה. דבר אחר, אם נכנסתם לעסקה ואתם מזהים שפל, למשל נכנסתם לעסקה בשבירה של השיא הזה, ואתם מזהים עכשיו, הנה ביום שישי שברנו את השיא האחרון, כלומר יש פה שפל שאפשר להזיז אליו את הסטופלוס, והסטופלוס הוא פה. במקרה הזה,
אם העסקה עדיין לא הגיעה לפחות לנקודת מימוש ראשונה, אני נוטה להשאיר את הסטופ-לוס במקום המקורי שלו, ולהעלות סטופ-לוס רק אחרי נקודת מימוש ראשונה. כן? עדיין לא לעלות לשפל האחרון. בואו נלך למספר מניות, TGTX, אז TGTX גם מבצעת פה תבנית היפוך, כבר ביקרנו בה, נתנו הזדמנות כניסה, ורואים שבשבוע שעבר, למעשה ביום חמישי, היא פרצה. שימו לב כמה מאוד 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 חשוב להיכנס לעסקה לאחר פריצה וסגירה, ולא על פי שבירה רגילה, כי לו היינו נכנסים רק על פי שבירה, סטופלוס היה בשפל האחרון, ובאותו יום טסה למעלה, טרסקה למטה, סגרה קצת בחיוביות, הייתה גם מכניסה אותנו לעסקה, גם הוציאה אותנו בסטופלוס, כן, אז ביום חמישי למעשה סגרה, יום שישי היא המשיכה למעלה, מבחינתי עסקה כבר יצאה לדרך, ואין אפשרות להיכנס למי שלא נכנס, מה שכן אפשר להמתין לאיזשהו תיקון בגרף היומי ושבירת C, בדיוק כמו שקרה לנו במניה הקודמת, כלומר אחרי הפריצה, ביניים, אחרי הפריצה עם מי שפספס את העסקה, נוצר מבנה מחירים חדש ביומי, לא רחוק מהפריצה, אפשר להיכנס. במקרה הזה הסטופלוס יהיה בשפל החדש שנוצר אחרי הפריצה. אז TGTX, מניה ראשונה, מניה שנייה TDW, נסתכל עליה בגרף השבועי, מניה באמת נראית טוב אחרי תקופה של שנים של ירידות ומעין חוסר תנועה, היא כבר מאפריל או מאי 2020 מתחילה לעלות. אנחנו רואים איך שהשיפוע שלה עם התקופה מתחיל ליצור תלילות יפה, מניה מתחילה להיות מסודרת, התנועות למעלה מאוד אגרסיביות, התיקונים שוב מתחילים להיות בריאים, כלומר המניה, ממניה פחות יפה הופכת להיות יותר ויותר מעניינת וגם עוצמתית, ורואים שהשיא האחרון למעשה נשבר ונפרץ ביום שישי, ואפילו עם מחזור מסחר קצת גבוה מהרגיל, מבחינתי אפשר לתזמן לכניסה כבר בפתיחה מחר, כניסה בגבוה של יום שישי, סטופלוס בשפל האחרון, שהייתי שם את השפל האחרון פה, יש לנו פה איזשהו שקע, אז פה השפל האחרון, באזורי ה-$30 ו-70 סנט בערך, אז TDW, מניה שנייה שלנו, ועוד מניה, FSLR, אחת מניות שביצעתי בהן המון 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 עסקאות במהלך השנים האחרונות, שנתיים האחרונות הייתה קצת פחות מעניינת, והיא הופכת להיות מאוד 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 מעניינת, מכיוון שהשיפוע מאוד תלול, התנועות למעלה מאוד אגרסיביות, התיקונים בריאים, ומחזורי המסחר מאוד גבוהים, כשהמניה עולה. המניה ממש עכשיו נעצרת על השיא הקודם, בשבוע שעבר, כשאנחנו יורדים לגרף היומי, אני לא מזהה פה נר היפוך שהיה אפשר לתזמן כניסה, הפטיש של יום חמישי הוא מבחינתי לא נר היפוך, כי הוא לא נר הנמוך ביותר בתיקון, אז הוא לא נר היפוך. מה שכן זה או נר היפוך, שלמעשה יהיה הרבה יותר נמוך מהנר האחרון, או למעשה, אני פותח כמגמה מתקן בין השיאים של התיקון, ותהיה פריצה של קו המגמה המתקן, אז אפשר יהיה להיכנס, או פשוט בפריצה קלאסית של השיא האחרון, וזו המניה האחרונה להיום. חברים, היום אין מסחר, לא לשכוח, המסחר ייפתח רק מחר, היום ריבית, גם מסחר בארץ וגם ריבית בישראל. אז עד כאן להיום, מקווה שזה היה מעניין, מקווה
שזה יהיה מועיל, ואנחנו נתראה בשבוע הבא, שתהיה שנה אזרחית טובה לכולם. ביי ביי. Yeah.